מהי 500 שקלים. אני לא מאמין שזה היה בסרטון. חברים, מי שאהב את זה... אוקיי, אז מה קורה, אנשים? אני אתן להם לערוץ פאדלוג, גם אנחנו בסרטון חדש, והפעם סרטון אחד המטורפים, שכמו שאתם רואים, אח שלי כאן, בפורטנייט. רק רגע, לפני שאנחנו מתחילים, אני חייב רגע להיות עם לבוש יותר רציני, אז דקה. אוקיי, כמו שאתם רואים, עכשיו ככה אני יכול להתחיל את הסרטון הזה. אז כמו שהבנתם, לפי הכותרת, ככה. אני משער שאין אחד שלא מכיר, זה באמת משחק אחד המדוברים על כל קיל. כן, אח שלי עושה. מה שאתה להגיד על זה? אני עומד להרוויח פה הרבה. נראה. הוא עומד לקבל, מוכנים לזה, 500 שקל. כל קיל שאתם עושים בפורטנייט, 500 שקלים, ככה מחכים לכם. אז בדיוק החלום הזה כנראה עומד להתגשם לאח שלי. אז ככה, אני עומד לתת לו את האפשרות לבחור האם הוא רוצה לקבל את זה או בשקלים או ביורו, מה שאתה רוצה. אני רוצה ביורו. למה יורו? למה לא? אז אתה מתקבל את זה ביורו עם כל קיל שאתה עושה 100 יורו. כן, כן, חברים, 100 יורו. בקיצור, כן, כמו שהבנתם, כל קיל 100 יורו, אני עומד להפסיד פה, אני משאר את כל הכסף שלי, אבל לא נורא, הכל בשביל הסרטון. אתה מוכן לעזר? אני מוכן. רגע לפני שאנחנו מתחילים עם הסרטון הזה, אני רוצה להזכיר לכם, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ, אל תשכחו להירשם לערוץ, להפעיל את הפעמון, כדי לדעת מתי עולה סרטון חדש. בואו נגיע ללא פחות מ-5,000 לייקים. אני החלטתי לפתוח ערוץ גיימינג נוסף לערוץ הזה, יהיו פה כל מיני שידורים חיים. ברגע שהסרטון הזה עולה, יש כבר שידור חי בערוץ. השם של הערוץ זה ליפז, יש קישור למטה בתיאור. חברים, לכו להירשם, יש שם שידורים חיים של פורטנייט, כל מיני דברים כאלה. גיימינג, אתם יודעים, נוסף לערוץ הזה. חברים, לכו להירשם, ובואו נמשיך. וכן, עכשיו, בואו נתחיל. בסרטון הזה אתה אומר, נתחיל, לא נתחיל. אני מצידי לא להתחיל. אבל יאללה, בואו נתחיל. הנה. לא. אני לא חוסר. אוקיי, בסדר. אתה יודע מה, בואו נעשה ככה. אם אתה מנצח, חכה כאן. אם אתה מנצח, בנוסף לכל הכסף, אתה מקבל את הפלייסטיישן 4 שלי, למרות שאני בקושי משחק בו. אבל אם אתה מנצח, זה שלך, אתה יכול לשחק באיזה פיפה, אני לא יודע מה שאתה רוצה. אנשים, קיל ראשון, 100 יורו, 500 שקל. בוא נסתדר לך. לא. בסדר, ככה נראה לי יותר טוב. היי, בן אדם. בן אדם, אוקיי. אוקיי. אולי מורג אותו. אם אתה הורג אותו, יש לך 200 יורו. כלומר, יש לך 1,000 שקל. אוקיי. אופה. הלו, כן. קח את זה, יאללה, 1,000 שקל. בוא, רגע, צלם, בוא, צלם. ככה, השיער שלו לא נראה הכי טוב, נראה לי הוא לא חפף, אז מאוד. רק מסדר לך את השיער, בסדר? אני רק מסדר לך את השיער, אבל פתח. מה זה? מה שמת לי? חומצה! לא. אוקיי. כמו שראיתם, הוא מת. אבל עכשיו יש לו את ההזדמנות האחרונה. אם אתה עושה יותר מ-5 קילים, כל הכסף נשאר אצלך. אם לא, אתה הפסדת. שום שקל אתה לא תקבל. בוא נראה. טוב, עכשיו אתה מתחיל את המשחק האחרון שלך. אם אתה עושה יותר מ-5 קילים, או שאתה מגיע לטופ 20, הכסף נשאר אצלך. אם לא, פשוט כל הכסף נשאר אצלי. אתה לא הרווחת כלום. או, יש עליך אנשים? אוקיי. הבן אדם הזה ניסה להיכנס לריב, איזה נגר הוא. הוא לא הצליח. איזה חמוד. לא עומד, יצא ניסוי. יו! 500 שקל.
אוקיי, ג'י ג'י. עוד 100 יורו, זאת אומרת שיש לך כרגע 200 יורו. הנה. אוקיי, אוקיי. אומייגאד! איזה עד של חברים. יש לך 300 יורו. באמת אתה שחקן ממש טוב. ועוד רגע, אתה פחות מטופ 20, זאת אומרת שלא משנה מה. הכסף שקיבלת נשאר אצלך. אתה כרגע על 300 יורו. 30 כפול 5, 1,500 שקל. אבל, אוקיי, יש פה מישהו על הקובייה החדשה. בוא, בוא, תראה לנו את זה. אז אם הוא רואה בזה, אני אומר למה. או, פגוע, פגוע, פגוע. עוד פגוע, עוד פגיעה, עוד פגיעה. אתה מתחת לטופ 20, 4 קיל, 4 קילים, זה ללא ספק, מאוד יפה. 400 יורו, אוקיי? כל זה שלך? או שלי, מה אתה מבין? שלי. לא, לא, לא. חופים אותך, פסקל טרופר. היי, מישהו, מישהו, אומייגאד. וואי, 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 וואי. אומייגאד, 5 אצבע, אני לא האמנתי שאתה באמת תיקח את זה. עוד 100 יורו. יש עוד אנשים, יש עוד אנשים. איי, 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 חברים, מי שאלת לי תיתן לי. יש לך עוד 100 יורו, אני לא מאמין. יש לך כרגע 3,000 שקל. יש לו בעיה באוזניה, יש לו בעיה באוזניה. ויש עוד בן אדם. אומייגאד, 8 קילים, 8 קילים, 800 יורו. עוד רגע נגמר לי כל הכסף. הלו. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד. כמה בניות יש לי? היא מלא, הכל פול. צלמוס. נלחוץ או לא? תדע, אני בחיים לא עושה עוד דברים כאלה. רגע, אתם יודעים מה? אם יש לנו כאן 5,000 לייקים, אולי חלק שני, מה אתה אומר? אני זומן. מה אתה אומר, צלמוס? כל עוד זה לא יוצא מהכסף שלי, אין לי בעיה. אוקיי, רובי, רובי. אוקיי, אוקיי, רק יש לך אנשים. 5,000 לייקים, חלק שני. לא יהיה לך, אבל כמה יש לך פה? כן, 1, 2, 3. יש כאן 900 יורו. יש לך כאן? אני לא מאמין שאשכרה מי שהרג אותו. תקשיבו, אתה יצאת פה עם 4,500. בקיצור, זה היה הסרטון שלנו להיום. אתה יצאת עם כל זה. אנחנו נתראה בסרטון הבא. אז תראו לרשום לערוץ 5,000 לייקים, תראו לייק בסרטון, תרשום לערוץ גיימינג נחדש, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.